שלום לכם, עוד שבוע עשיר באירועים עבר על הכנסת בכל הזירות, במליאה, בוועדות השונות ובסיעות. מה העסיק את חברי הכנסת, מה הנושאים בהם טיפלו, ואיזה הצעות חוק וחוקים עלו כאן במשכן. עובדים בכנסת, אנחנו מתחילים. הממשלה כלפי ענף החקלאות יצאו היום בשיירות מצפון ומדרום, מהגליל, העמקים והערבה, מאות חקלאים אל כיוון ירושלים להפגין מול משכן הכנסת. במשך שעות ארוכות היו שיבושים כבדים בתנועת הרכבים בכבישים 1 ו-443 המובילים לבירה. כל הסופרים מעלים את המחירים, נמאס לשלם כל כך ביוקר. התאחדות חקלאי ישראל המובילה את המאבק גייסה את ראשי המועצות האזוריות ותנועות הנוער להפגנה שעוררה הד ציבורי רחב. החקלאים שהגיעו בטנדרים ומסעיות זרקו את התוצרת החקלאית ברחובות המובילים לכנסת במחאה על אי הכללתם בתקציב המדינה לשנתיים הבאות. חקלאי הוא לא איזה אדם מקרי שהגיע, חקלאי אוהב את אדמתו, אוהב את הגידולים שלו, מתייחס אליהם כמי שמגדל את ילדיו. אני אומר לכם כאן, אני אומר לכם, בלי חקלאות לא יהיה ביטחון, בלי חקלאות לא תהיה חברה צודקת, בלי חקלאות נאבד את גבולותיה של המדינה. אני לא חושב שיש אחד במדינת ישראל שמנסה אפילו לדמיין מה יקרה, איך תראה מדינת ישראל אם לא תהיה בחקלאות. ומה שעושה הממשלה, ומה שעושה התקציב הזה וחוק ההסדרים, זה פשוט חיסול החקלאות והחקלאים. זה פשוט, אתה עומד ומסתכל ולא מאמין. החקלאים מוחים על שורה של צעדי הממשלה, ביניהם מחירי המים הגבוהים, ייבוא חקלאים ממדינות זרות, פערי תיווך גבוהים, סוגיית העסקת עובדים זרים בענף ועוד. שורה של חברי הכנסת יצאו היום אל המפגינים ונעמו בעצרת המחאה, ביניהם חברי הכנסת ממרץ, יש עתיד והמחנה הציוני. אנחנו נלך במאבק הזה עד שנחזיר את מדינה ישראל לבעליה החוקיים, הלא הם מרב אזרחיה. בעולם לא הייתה כל כך דרושה האחווה בין הפועלים לחקלאים, המעמד של מדינת ישראל שהקים אותה ושהוא צריך לכבוש אותה. מנגד אל המפגינים לא יצא אף חבר כנסת מהקואליציה. העובדה הזו, בצל הקיצוץ התקציבי הרוחבי בעקבות המונה ועניין התאגיד, הפכו לקרקע פוריה למתקפות על הממשלה מצד חברי האופוזיציה. כשהמילה התיישבות בפי הממשלה הזאת הופכת להיות רק קבוצה מצומצמת ביהודה ושומרון על חשבון כלל ההתיישבות במדינת ישראל שחלקה מפגין עכשיו בחוץ. כל זה מעיד של הממשלה הזאת אין סדר עדיפות לאומי, אלא רק סדר עדיפות פוליטי. בשנה וחצי האחרונות ניהלה התאחדות חקלאי ישראל מסע ומתן עם משרדי האוצר והחקלאות סביב תוכנית אסטרטגית ארוכת טווח בענף. אך הדיונים הגיעו למבוי סתום. כעת ימים ספורים לפני אישור התקציב המאבק צוואר תאוצה, עם זאת סימן שאלה גדול אם הוא יעשה את ההבדל בכל הנוגע לתקציבים לענף, שהוא חלק בלתי נפרד מהמדינה, גם כזה שהוזנח בשנים האחרונות על ידיה. ועדת המשנה לבטיחות בדרכים של ועדת הכלכלה דנה בהרחבה והעצמת החינוך התעבורתי בגני ילדים ובבתי ספר היסודיים והתיכוניים. במהלך הדיון בוועדה הודגש הצורך להגביר את החינוך לזהירות בדרכים מגיל הגן ולוודא שהוא מגיע למגזרים שונים באוכלוסייה, בין היתר למוסדות החינוך בחברה הערבית, לעולים חדשים וגם במוסדות החינוך החרדיים. במגזר הערבי, ששם יש הרבה מאוד נפגעים של ילדים, חלקם זה פגיעות חצר ודברים כאלה שקשורים גם לתשתיות ולדברים אחרים, והייתה גם התייחסות בדוח לציבור החרדי. ישנה פעילות בבתי ספר מסוימים, מוכרים שלהם רשמיים, חינוך עצמאי ומעיין החינוך התורני, גם שמה צריך לחדד את זה יותר. בכל שנה נמחקת כיתת לימוד שלמה מהמפה בגלל תאונות דרכים. בכל שנה כיתת לימוד שלמה נמחקת. ועדת העבודה והרווחה קיימה דיון בנושא ארגון אור שלום שמפעיל משפחות אומנה.
זאת לאחר שהתפרסם כי העמותה מעכבת את התשלומים למשפחות. בנוסף, התשלומים שמתקבלים אינם מעודכנים למדד. הנהלת אור שלום טענה כי הסיבה לכך היא המצב הכלכלי הנוכחי של הארגון. אי אפשר להשאיר ארגון שהוא אחראי על ילדים במצב כספי כזה. בלתי אפשר. אם הוא צריך לקבל את הכסף והוא לא בורח, זה לא הווריאן שעומד לברוח, לברוח מהארץ. זה קבוצה, זה ארגון, זה מתנדבים שלקחו על עצמם אחריות מאוד גדולה. בנוסף, דנה ועדת הבריאות במצוקת רופאי המשפחה והרפואה הקהילתית בישראל. יושב ראש הוועדה ציין כי המצב בו מספר הלקוחות לכל רופא משפחה בקופות החולים עולה על 1,000, הוא מצב מדאיג עד מאוד. הוועדה הדגישה כי טיפול שיטתי בעניין עשוי אף לחסוך כסף ולמנוע הכבדה על מערכות הבריאות. המדינה לא חייבת לראות ברופאה שזה מקור כסף. לצערי הרב, הרבה פעמים שמעתי שכאילו, אבל המדינה במדינת ה-OECD ומדינה כמו שלנו חייבת לקחת את עניין הבריאות, ההשקעה, וזה יהיה מה שנקרא חיסכון רב לאוצר. ועדת העלייה והקליטה דנה בסיוע המוענק בשכר דירה לקשישים עולים. הבעיה הקשה אותה העמידה הוועדה על הפרק היא המתנה ממושכת לדיור ציבורי על ידי עולים קשישים רבים. הסיוע המוענק לאלו בשכירות לטווח ארוך נועד לתת פתרון דיור, אך הבוחרים במסלול זה יוצאים מתוך המתנה לדיור ציבורי ומפסידים את התוספת שהוענקה לזכאים לדיור ציבורי. המתנה לדיור ציבורי בקרב עולים היא בעיה ידועה וקשה לעולים קשישים רבים. הסיוע לעולים קשישים בשכירות לטווח ארוך נועד לתת להם פתרון דיור במקום שאין פה פתרונות אחרים. קשישים שלנו ממתינים לדיור ציבורי, ואני לא מדברת על מספר הקשישים כרגע, כי התור הוא מאוד מאוד ארוך, והאנשים האלה ממתינים, ולא כולם בטוחים שבזמן שהם נמצאים בחיים, הם יקבלו דיור ציבורי. בוועדה המיוחדת ליישום הנגשת המידע הממשלתי ועקרונות שקיפותו לציבור, התנהל דיון דחוף לקראת אישור תקציב המדינה בנושא שקיפות התוכנית לפיתוח הצפון. במהלך הדיון התפתח ויכוח חריף בין יושבת ראש הוועדה חברת הכנסת סתיו שפיר לבין חברת הכנסת יפעת ססה ביטון מכולנו בנוגע להימצאות התוכנית לצפון בתקציב. ההצעה הזו שהובטחה כל כך הרבה פעמים וגובתה בהחלטות ממשלה ובמסיבות עיתונאים לתושבי הצפון צריכה להיכנס לתוך הצעת התקציב. הכנסת, האוצר גם עדכן את ההצעה הזאת, אנחנו רק היום ב-9:33 בבוקר קיבלנו עדכון להצעת התקציב, אני ציפיתי לראות את התוכנית שם, לא ראיתי אותה. מאיפה חוסר האמון הכל כך גדול של הציבור בנו? מאיפה כל המסכי השן שעולים כאן והפרס הסביב תוכנית הגליל, אני חושבת בעיקר באופן שבו היא מתנהלת בוועדה הזו, מוכיחה את זה יותר. אחד נמנע, אחד נגד, 12 בעד, ההחלטה התקבלה, אני נועל את הישיבה. תודה. היוזמה אותה מקדם בזמן האחרון השר לביטחון פנים גלעד ארדן, למנוע ביקורים של חברי כנסת אצל עצירים ביטחוניים, אושרה היום בוועדת הכנסת. כל אחד צריך לשאול את עצמו מה זה עושה לכנסת ומה זה עושה לעידוד לטרור, שחבר כנסת הולך, לא משנה כרגע, העביר טלפונים, לא העביר טלפונים, הולך לבקר שלושה מחבלים שפוטים לעשרות שנים בכלא, על מעשה רצח מהנוראים ביותר שבוצעו. הטריגר לדיון היום, חקירתו של חבר הכנסת באסל רטס. רטס נחקר במשך קרוב לארבע שעות בלהב 433 תחת הזרה, עקב החשדות החמורים כנגדו, שהעביר 12 מכשירים סלולריים למחבלים אותם ביקר בכלא קציעות. אני אצא בראש מורם ובמורל גבוה, ועוד יתברר שההר הזה הוליד עכברון יותר קטן ממה שהיה בעבר. הערב התייחס רטס לחקירה ואמר, ביקורה אצל האסירים הם במסגרת פעילות הומניטרית ומוסרית, בסוגיה לה אני מחויב ממניעים מוסריים הומניטריים צודקים. סוגיית האסירים היא סוגיה כאובה וקשה מנסו, האסירים סובלים מתנאים קשים, והטיפול בנושא זה הוא במסגרת תפקידי הציבורי ואני מטפל בו באחריות. אין לי מה להסתיר, הוסיף רטס.
אנחנו עושים פה שילוב של מהלך. מצד אחד, שמירה על הפיקוח הפרלמנטרי. בנושא השני, זה למנוע את מה שהציג פה שבס, את מה שאומר חוות הדעת של ראש השבס, שמדברת על כך שביקורים של חברי כנסת אצל אסירים ביטחוניים זה סיכון ביטחוני למדינת ישראל. על פי החלטת הוועדה, ככלל לא יהיו ביקורי חברי כנסת אצל אסירים ביטחוניים, אך הוועדה תקבע מספר בעלי תפקידים מקרב הקואליציה והאופוזיציה, שלהם תינתן אפשרות לקיים את הביקורים, בכדי לאפשר את הפיקוח הפרלמנטרי על תנאי כליאתם. התוספת אומרת שבנוסף ליושב ראש הכנסת ויושב ראש ועדת הכנסת, גם יושב ראש ועדת ביקורת המדינה, הם אלה שיקבעו מי יהיו בתפקידים. באופוזיציה התרעמו על הדיון החפוז אותו הניג יושב ראש ועדת הכנסת, וביקשו התייעצות סיעתית. אדוני, אני שוב חוזרת ומבקשת לא להצביע עכשיו, כי זו החלטה שצריך לדבר עליה יותר ברצינות. אני קורא לך לסדר פעם שנייה, מירב. בבקשה. בעד. רגע, אדוני, אנחנו מבקשים התייעצות סיעתית. אני מתנצל, אחרי הצבעה, התחלנו הצבעה, עכשיו אני לא יכול. אנחנו מבקשים התייעצות סיעתית, לפני הצבעה. אי אפשר, הצבעתי בעד, את באת אחרי שאני באמצע הצבעה, לא מקובל, התחלנו הצבעה, אמרתי בעד ועכשיו את אומרת התייעצות סיעתית. אך לבסוף הייתה הסכמה רחבה לאישור ההצעה. 12 חברי כנסת, הן מהקואליציה והן מהאופוזיציה, הצביעו בעד ההצעה, מלבד חברת הכנסת מיכאלי שהתנגדה וחבר הכנסת חזן שנמנע. ככה. אדוני, ההצעה הזאת לא נשלחה קודם לח"כים. אך לא רק הם העלו שאלות לגבי חסינות חברי הכנסת שנפגעת בהליך זה. אם חבר הכנסת גטס יצליח, שמעבר למחבלים רוצחים, הוא יצליח להגביל חברי כנסת נוספים, ביקורים נוספים, בתי סוהר נוספים, ואנשים יתחילו להגיד מה זאת הגדרה, אסיר ביטחוני, אולי זה אסיר פוליטי, לגבי כל מיני מקרים, אז הוא ניצח אותנו. אנחנו עושים עכשיו דבר שבאופן מבני, מוסדי, הוא דבר רע, אנחנו מגבילים את חברי הכנסת, מגבילים את החסינות, מגבילים את הכלים, את היכולת שלנו. לא כדי לגבות אותם. עורכי דין נכנסים ועוברים חיפוש מלא. בתיקים, בהכל, מגנומטר, לא יכולים להעביר, לא פלאפונים, לא שום דבר. חברי הכנסת, כשהם נכנסים, למה גם הם לא עוברים חיפוש? לטענת השר ארדן, עיקר הביקורים נעשים ממניעים פוליטיים ולא כדי לבחון את תנאי הכליאה. הם אף פעם לא כדי לבדוק את התנאים או זכויות הבסיס לפי האמנות בינלאומיות. זה תמיד ביקורים על בסיס פוליטי, לחזק או להזדהות עם ה... אסיר, המחבל, להתחזק בעצמך. לא בטוח שאילולי חקירתו של רטס הייתה עוברת בכזו קלות החלטה מעין זו, המצמצמת את יכולת הפיקוח של נבחרי הציבור. טקס הענקת פרס יושב ראש הכנסת לאיכות חיים התקיים היום בכנסת. הפרס הוא ענק לחמישה זוכים בתחומי הפעילות למען חברה של כבוד וסובלנות, בחינוך ובתחום המאבק בקטל בדרכים ובתאונות עבודה. אני גאה לעמוד מאחורי הענקת הפרסים הניתנים בדין לכל אלו המהווים מופת לחברה שהצדק, היושר ומידת החסד לנגד עיניה. בוועדת החינוך, התרבות והספורט התקיים דיון לציון יום המורה. חברת הכנסת מירב בן ארי וחבר הכנסת איתן ברושי אמרו כי איננו יודעים להוקיר את המורים וכי ההוקרה נמדדת גם ביצירת תנאי עבודה מתאימים למורים. לצערי, היום אנחנו לא מספיק יודעים להכיר תודה למורים. לצערי, אנחנו הרבה פעמים יודעים רק להלין ולא באמת לבוא ממקום אחר. הוקרה למורה צריכה לבוא לא רק ביום בשנה, ולא רק באיזה טקס והוא חשוב ואני פה בגלל זה, אלא ביצירת תנאים שיבטאו באמת את הערכה. בוועדת העבודה והרווחה הוצגו ממצאי דוח העוני והפערים החברתיים של המוסד לביטוח לאומי לשנת 2015. בדיון התייחס חבר הכנסת אלי אלאלוף לתקציב המדינה שאושר אמש בוועדת הכספים, ואמר כי הכספים חולקו בצורה בזויה ולא ישרה. אתמול היה לי קשה באותו חדר, השתמשו בחדר הקדוש הזה בעיניי, כדי לחלק כספים בצורה הכי בזויה בעיניי, ונעשתה על בסיס אינטרסים או לחצים לא הגונים על המערכת.
בדיון אחר שנערך בוועדה לציון חודש הסוכרת הבינלאומי בכנסת, הוצגה התוכנית הלאומית למאבק בסוכרת. פרופסור איתמר רז, יושב ראש המועצה הלאומית למלחמה בסוכרת, ציין לטובה את פעילות הממשלה לקידום תוכנית המאבק בסוכרת, זאת לאחר 40 שנה שלא נעשה דבר לדבריו. 40 שנה לא הייתה במדינת ישראל החלטה לשינוי אורח בריא כחלק מהמדיניות הרשמית המובנת של המשרד. נוצרה ועדת הסדרה. ועדת ההסדרה הביאה למספר הישגים גדולים. ההחלטה על סימון, שאני חושב שהיא מצוינת, בעיקר החלטה על סימון כפיות סוכר, שדרך זה נוכל לחנך את הילדים והנוער איך להימנע מהכינה של מזון מתועס. ופרס איתור האור הוא ענק היום במשכן הכנסת לניצולי שואה ולמצטיינים על תרומתם למדינה. יושב ראש ועדת החוץ והביטחון חבר הכנסת אבי דיכטר אמר כי הפרס לא מוענק לניצולי השואה על כך ששרדו, אלא על כך שהם מעניקים לנו את האור בכך שהם בחרו להמשיך לחיות ולתרום לחברה. כשאנחנו מציינים כאן את איתור האור, זה לא בשביל לתת אור לניצולי השואה שניצלו, זה בשביל לקבל מכם את האור שאנחנו כל כך זקוקים לו כיהודים פה בישראל או כיהודים בכל מקום בעולם. חודש לאחר שהממשלה אישרה את המתווה הבא להתיר חשיפת חומרי ועדת החקירה כהן קדמי בפרשת ילדי תימן, ועדת החוקה אישרה יום רשמית פה אחד לחשוף את החומרים החסויים. כבר בשבוע הבא צפויים לעלות המסמכים לאתר האינטרנט של ארכיון המדינה. אני לא יכול לראות כצירוף מקרים את העובדה שכל כך הרבה ילדים בפרק זמן כל כך קצר, רובם המוחלט מבני עדה אחת, נפטרים על ליבד הוועדה, אין קבר, אין גופה, אין תהליכים של תיעוד מדויק, אין הודעה לחלק מן המשפחות. אני חושב שהמערכת, הממסד, המדינה, ליבם היה גס. מדובר למעשה בחצי מיליון דפים שיחשפו לציבור. הצד התקדימי מהותו הוא שלא מדובר רק בפרוטוקולים שנחשפו כבר בעבר, אלא גם חומרי רקע. החומר יפורסם למעט מידע עלול לחשוף את פרטיהם של ילדים מאומצים, לא יפורסם גם מידע רפואי אלא רק פרטים הדרושים לאיתור קרובי משפחה. עם זאת, למשפחות הרלוונטיות יש זכות לבוא ולראות יותר ממה שהציבור ייחשף אליו. לא מדובר רק בחומר הפורמלי שהוועדה יצרה, אלא בפירוש את כל חומרי הרקע באמת מתוך הכוונה ומתוך ההבנה שיש צורך לחשוף את מירב התמונה. אני שואלת, לפי הדוח של הוועדה, אף ילד לא אומץ, הוא או מת או לא נודע מקום קבורתו, אז מה העניין פה חוק אימוץ? יש מידע על אימוצים, זה לאו דווקא תיקי אימוץ, אבל לדוגמה, אני אגיד מה, לדוגמה ילד שבא ואומר, אני מאומץ, ההורים שלי סיפרו לי שאני מאומץ, הלכתי, לא מצאתי תיק אימוץ, אבל אני יודע, סיפרו לי תרחיש כזה וכזה. הסיפור יסופר, כי חשוב, לא יפורסם השם שלו. חבר הכנסת אורי מקלב, שממלא מקום חבר הכנסת ניסן סלומיאנסקי בראש הוועדה, שב והדגיש את חשיבות הקמת מאגר בדיקות ה-DNA שיאפשר לחשוף מידע שאינו כלול במסמכים. יש כאלה שרוצים להגיע לחקר האמת. מה היה, מי נתן תורה, איך נעשה, אבל יש רבים שרוצים לדעת היום לא מה היה ורוצים לדעת איך הם יכולים היום להגיע להשיב בנים או להכיר ולהפגיש ולקשר בין בנים להוריהם, בין אחים לאחיהם, לאחיותיהם. חברת הכנסת נורית קורן, יושבת ראש השדולה לחקר האמת בפרשת ילדי תימן, שמובילה את המאבק בנושא, התייחסה היום לשורה של צעדים שעוד צריכים לעשות, ואמרה כי לא די בחשיפת המסמכים. קורן הדגישה כי בקרוב צריכה לקום ועדה מיוחדת להתחקות אחר יישום ההליכים, וגם כי יש לקדם בחוק מתן חיסיון לכל אדם שיש לו מידע לגבי הפרשה, מה שיאפשר לו לבוא לתת עדות. לטענתה, התלונות והסיפורים שהיא נחשפת אליהם יום-יום מצמררים. לא מזמן שמעתי סיפור ממישהו שאמר לי שלקחו אותו לבית הילדים. האמא לא ויתרה. האמא הלכה, הגיעה בדרך לא דרך לבית הילדים, הוציאה אותו אחרי שאמרו לה שהוא נפטר, הוא איננו.
היא הגיעה לבית הילדים, היא חטפה אותו, היא קפצה יחד איתו מקומה שנייה. סיפורי באמת זוועות. וזה אנשים חיים שמספרים את הסיפורים האלה. ואני אומרת, זה לא הזיה. זה קרה, זה היה. ברור שבעניין האחראים בפרשת ילדי תימן כבר אין מה לעשות. אך מה שחשוב, סגירת המעגל עבור המשפחות ומציאת האמת לגבי העלמות וגורל הילדים החטופים. מי בעד שירים את ידו? ועדת הכנסת אישרה פה אחד את הסרת חסינותו של חבר הכנסת באסל רטאס. הוועדה התכנסה לבקשת היועץ המשפטי לממשלה בצעד חריג, נוכח התשתית הראייתית המוצקה על החשדות כלפיו. לראשונה היועץ המשפטי לממשלה מבקש להסיר חסינות תוך כדי הליך חקירה. הבקשה החריגה ביותר, אבל צריך לומר, הבקשה החריגה ביותר, הסיטואציה והנסיבות הן חריגות לא פחות. בעקבות כך, על רטאס הופעלו לחצים מקרב הרשימה המשותפת שיסיר את חסינותו. בוועדה דובר על הסרת החסינות מפני חיפוש ומעצר כדי לקדם את החקירה בעניינו. זהו צעד תקדימי אותה ביצע הכנסת היום. סמכותה של ועדת הכנסת בעניין זה היא סמכות מעין שיפוטית, עליה לנקוט זהירות יתר בהפעלת סמכויותיה, נתונות אף לביקורת שיפוטית מחמירה יותר מהרגיל. ולמרות העברה הזו של היועץ המשפטי לכובד משקלה של הוועדה, כמו גם הדרישה של יושב ראש הוועדה לקיים דיון ענייני, מצד חברי הכנסת ניהול דיון ללא פוליטיקה היה נראה היום בלתי אפשרי. כיוון שלא הסכמנו להצטרף להחתמות ולחוק ההדחה, ראש הממשלה ניצל את ההזדמנות הזאת של האירוע הקשה להסיט ולכנות אותנו שמאל. אני אגיד לך, אני לא רוצה להתחיל להיכנס. סליחה. אתה בדיוק. בוא, עזוב. סליחה, ראש הממשלה ניצל את ההזדמנות לקרוא לנו שמאל. כל המקהלה תרגו, תרגו. אתם חצופים, אתם אפילו לא מפספסים אירוע אחד שלא קשור כדי לתקוף את ראש הממשלה. חבר הכנסת שטרן. ואתה גם חבר הכנסת שטרן. אתם רק שומעים נתניהו, מתחרפן לכם המוח. אנחנו מצפים מכם לחתום וגם יש עתיד מספיק לגלגל עיניים כאילו הם ימניים. אבל כשמגיע הזמן, הם נמצאים תודה בשמאל. תודה רבה. אתה דודי, מספיק. דודי, דודי, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. אתה צבוע. דודי, אני קורא לך לסדר פעם שנייה. די. אני מבקש. דודי, אני קורא לך לסדר פעם שנייה. ואתה עבריין צעצוע, אז מה? רטאס עצמו זומן לדיון, אך הגיב שלא יגיע, בין שלל נימוקיו העובדה שרק שעתיים לפני הדיון התקבלה אצלו ההזמנה, בטרם הוגשה בקשת היועץ המשפטי לקיום הדיון. אנחנו הודענו לחבר הכנסת רטאס על קיום הדיון אתמול בסביבות השעה 11:30, אני שוחחתי עם עורך הדין שלו, הבוקר שוחחתי גם איתו וגם עם עורך דינו. סגנו של היועץ המשפטי לממשלה אף הציג את הראיות שהתקבלו. הוא טען שאכן הוא אישר שהוא ביצע העברה של מספר מעטפות, אך הוא טען שהוא לא היה מודע לכך שהמעטפות הכילו את אותם טלפונים סלולריים ואותו ציוד נלווה. על אף הדוחק וריבוי חברי הכנסת שנכחו בדיון, מהרשימה המשותפת לא נכח ולו חבר כנסת אחד. הביטחון גם חל לערבים וגם ליהודים. ולכן אני קורא לרשימה משותפת, הם צריכים הראשונים ללחם להוציא אותו. תודה. למה הם שותקים? תודה. אני דווקא רואה בזה נקודת אור, בזה שחברי משותפת לא מגיעים לכאן, ולא באופן אוטומטי מגינים על חבר הכנסת רטאס. במקביל להליך הסרת החסינות שצפוי לקבל אישור מחר במליאת הכנסת, ביקש יושב ראש הקואליציה ביטן מוועדת האתיקה להשות את חבר הכנסת באסל רטאס מהדיונים בכנסת. בוקר חודשו דיוני התקציב במליאה. השעה שנקבעה לתחילת הדיונים הייתה 9:00, שעתיים מוקדם יותר מהשעה הרגילה, וזאת כדי להספיק את כל הדוברים. מה שקרה בפועל היה זה. יש לנו כאן רשימת המסתייגים, אבל אין אף חבר כנסת שרשום כעת לדבר, ובכלל אין אף אחד באולם. אף אחד לא נמצא כאן, לכן אני מכריזה להפסקה. אחרי 7 דקות הפסקה, המליאה חודשה וחברי הכנסת, בעיקר מהאופוזיציה, עלו לנאום נגד התקציב. אחד מרמה שתפס את מרבית תשומת הלב בדבריהם היא הכותרת הזאת שפורסמה הבוקר בידיעות אחרונות, בצוטט נתניהו כי אומר לתושבי עמונה באחת הפגישות הליליות ביניהם טרם סיכום הפשרה, אני מבין מה זה לאבד בית, אחרי בחירות 99 סילקו אותנו מהמעון הרשמי, נאלצנו לעבור למלון שרטון פלאזה. פינו אותך מהמעון ונאלצת לעבור לסוויטה. מרגיש יותר כאילו עברת לצוללת. אתה מנותק ואין ממך עוד חיים. אני הכל מקריאה מאנשים שכתבו ברשת. אני מבינה מה זה לאבד בית אחרי שהיו לי ימים שלא היה לי מה לאכול יותר מביבי.
אני גם יודעת מה זה לאבד בית. פעם נסעתי עם סבתא שלי ברכבת בגיל 10, ובגלל שהלחיצה אותי שכחתי את הבית ברביות הקטן שלי ברכבת. בכיתי לילה שלם וכאבתי שבוע את האובדן. כמובן, יותר מביבי. חברת הכנסת ציפי לבני תקפה את נתניהו ואמרה כי הוא מנותק, וכי המשפט הזה בו צוטט בעיתון מוכיח זאת. חוסר הבנה עמוק של התפקיד, של האחריות שמוטלת על ראש ממשלה בישראל, ושל המותר והאסור. ועוד אם הם מילא היו מפנים אותו לקינג דיוויד, את ה... אבל לקראון פלאזה, ארבע כוכבים, עם בריכה קטנה. זה באמת, הלב נשבר. מלבד הציטוט בעיתון, חברי הכנסת גם תקפו את התקציב על שלל לביתיו כשנתניהו נשאר במוקד. חבר הכנסת אופר שלח מיש עתיד תמה על הדימוי של נתניהו כמר ביטחון, אל מול הביטחון שהוא מספק לאזרחים. שר האוצר הוא כחלון יש לי. ראש הממשלה הוא ביבי לא קיים. בניין הכוח שיגן על מדינת ישראל, הוא לא עוסק בזה. אחריות חברתית ותקציבית מעניין הרבה פחות מאוד פוסט על רביב דרוקר. ככה הוא יכול להיות ראש ממשלה כבר 8 שנים ולא להיות אחראי על כלום. גם חברי הקואליציה שעלו לדבר ידעו לצד המחמאות גם למצוא לא מעט מגרעות בתקציב הנוכחי. מחובתנו כנבחרי ציבור להגיש דוח רווח והפסד, אבל כשאני רואה ושומע את מצב החלשים במדינת ישראל, אני מבין שעלינו להגיש דוח של רווח והסבר לציבור הזה. אי אפשר לברך על התקציב, על אף שיש בו דברים טובים, כשיש אפליה מתמשכת בנושא תקציבי החינוך במוכר שאינו רשמי וממוסדות הפטור. אחרי הפסקה לטובת הדיון בעניין הסרת חסינותו של חבר הכנסת רטס, חודשה המליאה. ואנחנו היום ממשיכים בדיוני תקציב. שר האוצר כחלון ויושב ראש ועדת הכספים עלו לסכם לקראת ההצבעות. היו רבים שפיקפיקו ולא האמינו שזה יעבור, אמרו לא תגיעו ל-15, לא תגיעו ל-16, הגענו ברוך השם ל-15-16. היום אני עומד כאן ומציג את תקציב לשנים 17-18, זאת אומרת בסך הכל 4 שנות תקציב. חברי הכנסת, אין לי ספק שגם האופוזיציה וגם הקואליציה תתמוך בזה, ואם לא אז רק הקואליציה. בשונה מהשנים האחרונות, הקואליציה והאופוזיציה הגיעו להסכמה כי מספר ההסתרגויות לחוק יעמוד על 220 בלבד, ולא על אלפים כפי שהיה בפעמים הקודמות, מה שמבטיח דיון ענייני יותר, אך לא בהכרח קצר יותר. ההצבעות יגיעו לשעות הקטנות של הלילה, מה שיאפשר לחברי הכנסת מנוחה קצרה בלבד, ואז תתכנס שוב המליאה לאשר את הסרת חסינותו של חבר הכנסת רטס. זה מה שעשתה הכנסת השבוע, נהיה כאן שוב גם בשבוע הבא עם עוד חקיקה ועבודה פרלמנטרית במשכן. להתראות.